אני נדב מהדיל השווה, והיום אנחנו נתקן קצוות של שטיח פרסי שעבר ניקוי לא מוצלח, והצבע של השטיח פה עבר לקצוות כאן. היום אנחנו נתקן אותו ונביא אותו למצב שהוא לבן ונחזיר אותו למצב קודמותו. איך אנחנו עושים את זה? מברשת, מרסס, אבקה להלבנה, בתוך המרסס מים חמים, כפית של אבקה, סוגרים, מברשת מהקצה, מתחילים, תופסים ומרססים קצת. ניתן לראות שפה הגוון נצבע באדום בצבע של זה. לשאוב אותם ולרסס אותם עם המכונה. העבודה תהיה מלמטה כלפי מעלה, והריסוס יתבצע רק כאשר הם נמשכים לבפנים על ידי השאיבה והיניקה של המכונה. אני אראה לכם הדגמה עכשיו כדי שתראו על מה אני מדבר. עכשיו ניתן לרסס אותם. אנחנו ניתן לחומר קצת לעבוד על הסיבים, בינתיים אנחנו נפרק אותם, נעשה להם צורה. חשוב מאוד להזכיר שבעבודות כאלה אין למכונות עם הזרקת מים חזקה של 200, 160, 180, כל אלה מבוטלות, אין להם מה לעשות כאן, אוקיי? זה נועד רק למכונות עם הזרקת מים נמוכה. סיימנו, עברנו. ואנחנו מתחילים לשאוב. הכל עולה למעלה. תחשבו שזה נמצא על הספה, על השטיח, ומעלה את כל הניסוף למעלה. זה נקרא ככל שעובר הזמן הסיבים ילבינו עוד יותר והתוצאה תהיה יותר טובה. פה ניתן לראות